לא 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 לא, אבא קריר, זה עטף צהוב. לאחרונה עובר עליי משהו נפשי. אני צריך לדבר עם פסיכולוג, אבל זה נורא יקר. הפסיכולוגים האלה יקרנים, זונות. בקושי יש לי כסף לסיגריות, ואני אפילו לא מעשן. או שאני כן מעשן. לא יודע, אני משוגע, אני צריך ייעוץ. לא לא לא, אני פסיכולוג יקרן. רק המקטרת עלתה לי $1,000,000. אתה פסיכולוג? בוא, בוא איתי, אני חוטף אותך. הנה, קשרתי אותך בחבל ירוק. עכשיו אני נשכב על הספה ואתה עושה לי טיפול בחינם, כי אתה פסיכולוג חטוף. לאחרונה עובר עליי משהו נפשי.